ומה יצא? מה יצא בהכלאה הראשונה? איזה צאצאים יצאו? שכולם עם זרע עגול. עגול. מה זה אומר? מה התכונה הדומיננטית? זרע עגול. עגול. זרע עגול, עגול. כן. שוב, לקח זרעים שיש להם, שהם כזה סוג של חריצים כאלו, ומה אנחנו רואים שיצא בסוף? שהצהובים הם הדומיננטיים. צהובים. אז כל רעיון, מסתבר את מכניסה זרע ש... שהירוק הוא לא תמיד דומיננטי. כן, במקרה של הזרעים האלה הוא לא דומיננטי, של הזרעים שיש להם צורה מיוחדת. וקליפת זרע קהה ובהירה, ומה יצא לנו? הקליפת זרע קהה, זאת אומרת שצבע הקליפה הקהה הוא יותר שונה. הנה אנחנו רואים פה עוד המשך, שהתרמיל חלק, לקחת כאלה שיש להם תרמיל חלק לעומת תרמיל מתאים, יצא תרמיל ויצא חלק. תרמיל חלק, זאת אומרת שזה הדומיננטי, תרמיל חלק תרמיל ירוק. דומיננטי. נכון, זה מה על הדוגמה הזאת אנחנו התמקדנו, תרמיל ירוק וצהוב, ויצא לו תרמיל ירוק. צמח גבוה עם צמח נמוך, והוא קיבל צמח גבוה, זאת אומרת שהגבוה זה דומיננטי. תרמילים לאורך, אתם רואים פה שזה לאורך, לעומת בראש הגבעול, יצא לנו שיותר לאורך. תרמילים לאורך זה דומיננטי. כן, בדיוק. אז עכשיו, אז גרגור הבין שהתורשה היא נקבעת על ידי ההורים שלנו. על ידי ההורים, כי ראינו עכשיו שאם יש לנו לדוגמה תרמיל ירוק ותרמיל צהוב, זה תלוי מה התכונות של ההורה, הם ישפיעו על הצאצאים. כל צאצא יורש מכל הורה גן אחד לכל תכונה. כמו שראינו מקודם, פה, שיש לנו תכונה, יש לנו תכונה אחת, אנחנו יורשים גן אחד מהאבא לאותה תכונה, וגן אחד מהאימא לאותה תכונה, לצבע העיניים. אנחנו מכל תכונה, לדוגמה, התמקדנו פה בצבע העיניים, אז נמשיך עם זה. בצבע העיניים אנחנו יורשים גן אחד מאימא וגן אחד מאבא. והשילוב של איזה גנים אנחנו יורשים הוא זה שיקבע איך התכונה תבוא לידי ביטוי.